שלום וברכה. אני רוצה לספר לכם היום סיפור מרגש שייתן לכל אחד ואחד מאיתנו מוסר השכל. היה יהודי אחד שנסע לחוץ לארץ לאיזה חור בעולם לצורך העסקים שלו. והוא מגיע למדינה אותה שהוא היה צריך להגיע, והוא היה שומר שבת, יום שישי ערב שבת, הוא רוצה לדעת איפה הוא הולך, איפה הוא נמצא בשבת, אין לו מושג לאן ללכת. היה לו רעיון. הוא הלך וחיפש חנות דגים, שמוכרים שם דגים, אומר, מי קונה ביום שישי דגים? רק יהודים קונים דגים לכבוד שבת. הוא מחפש חנות דגים, מגיע לחנות דגים, נכנס לשם, ובאמת, כמו שהוא חשב, מגיע איזה יהודי אחד, נכנס, ואומר לו, אני רוצה דגים בבקשה לכבוד שבת. אמר, הנה, ברוך השם, מצאתי את מבוקשי. הגש לבן מות, תגיד לי, רבי יהודי, אני פה, באתי לפה לצורך עסקים, אין לי מושג לאן אני הולך בשבת, אתה יכול בבקשה להגיד לי איפה, מה, מו, תדריך אותי. ולא, איזה יופי, יש לי אורח. בבקשה, בוא אליי לשבת, אני אשמח לארח אותך. הוא הולך איתו, מגיע איתו לאיזה בית אחוזה. בן אדם עמיד, ממש, אחוזה של ממש. הכניסה לבית, הפרחים, השטיחים, הוא מגיע איתו, ממש ארמון. הוא מכניס אותו לבית שלו, נותן לו את החדר, אומר לו, בבקשה, בוא, אני אשמח שתהיה אצלי בשבת. הוא ניגש לסלון שלו ומסתכל קצת על הדירה, והוא יש לו שם קיר עטור, תמונות מכל הסוגים המינים של הציירים והאמנים הטובים ביותר. ופתאום הוא רואה איזו תמונה מוזרה בין כל התמונות. הוא רואה מלא ציורים של אמנים. פתאום זו תמונה לא קשורה שתופס לו את העין. הוא רואה תמונה עם מלא שברי זכוכית מודבקות בלי קשר בתוך התמונה. הוא מסתכל על זה, הוא מנסה להבין מה האמנות פה, מה זה היצירה הזאת. המערך שלו מסתכל, אומר לו, אני רואה שאתה מסתכל יותר מדי על התמונה הזאת. מה קרה? אומר לו, סליחה שאני שואל, אולי אני לא מבין בציורים ובאמנויות, אבל מה זה הדבר הזה? אומר לו, בוא אני אספר לך, זו התמונה ששווה יותר מכל התמונות בבית הזה, ומכל הדברים היפים שיש לי בבית הזה. אומר לו, תראה, אתה רואה אותי היום, ברוך השם שומר שבת, שומר מצוות, אבל אני עד לפני כמה שנים לא הייתי שומר תורה, לצערי התרחקתי. יום אחד בחג החנוכה, שעד לא מזמן היינו בחג הזה, אני הולך ברחוב, פתאום אני רואה ילד קטן שוכב על הרצפה ובוכה. ושברי זכוכיות מסביבו, לא הבנתי מה זה. אמרתי לו, ילד, למה אתה בוכה? מה קרה? לא, אבא, אסף כסף הרבה זמן, בשלישי לנו שמן לקנות לחג חנוכה. הוא שלח אותי לקנות שמן זית לחנוכיה. לקחתי את השמן זית והחלקתי, ושמן נשבר. מה אני אעשה? איך אני אלך הביתה? איך אלה אל אבי? איך אני אבוא אל אבא בלי שמן? כל כך הרבה זמן הוא חסך את השמן, את הכסף השמן הזה. אני הסתכלתי עליו עם דמעות בעיניים. אמרתי, את הילד היהודי הצדיק הזה, איפה אני התרחקתי מתורה ומצוות? תראה, הילד הזה בוכה כי אין לו אין שמן זית לחנוכיה. איפה אני נמצא היום? הוא פשוט הריד לי את הלב, עשה לי צמרמורות. אמרתי לו, בוא חמוד, תקח, הבאתי לו כסף, אמרתי לו, תיקח בבקשה, תקנה שתי בקבוקי שמן זית, ואני בא איתך עכשיו לחנות, אני רוצה לקנות גם חנוכיה וגם שמן זית. זה פשוט כל כך ריגש אותי. לקחתי את השמן זית, לקחתי את החנוכיה, בוודאי לא שכחתי את מה שנתן לי את הריגוש הזה שהחזיר אותי לאבא שבשמיים. לקחתי את כל השברי זכוכיות שנשבר לילד הבקבוק שמן, לקחתי אותם, כמו שאתה רואה, הנה התמונה הזאת. אני רוצה לזכור מאותו יום שבאתי, התחלתי להתחזק, הדלקתי את החנוכיה, התחלתי להתחזק בתורה ומצוות בשבת ובתפילים, ברוך השם, הבית שלי היום על אדני התורה והירה, מאותו ילד שבכה על הבקבוק שמן זית הזה. אז זה נראה רע שאת הדבר הזה אני לא אשמור, לקחתי את זה ועשיתי את זה תמונה, כמו שאתה רואה, שזה אני אזכור לנצח מה שקירב אותי לאבא שבשמיים. אחים יקרים, לפעמים אנחנו לא יודעים איזה דבר קטן, דבר פעוט, שאנחנו הולכים ועושים ליד חברים שלנו, משפחה, מכרים, ידידים, ואנחנו לא שמים לב מה לפעמים הדבר הזה יכול לעשות בלב של הבן אדם, להעיר אותו, לעשות לו משהו שזה פשוט יהפוך אותו. לפעמים יהודי נתקע, והוא לא מצליח להתפלל תפילת מנחה או ערבית במניין, והוא נתקע בפקקים בדרך, והוא מתעצב על ליבו, איך אני לא אתפלל במניין? ואז הוא צר בשולי הכביש, במקום בטוח שהוא באמת יכול לעמוד ולהתפלל שם, והוא עומד בצד ומתנונע ומתפלל לקדוש ברוך הוא, והוא עכשיו בצער גדול שהוא הפסיד תפילה במניין, אבל אתה לא יכול לדעת שפתאום עוברים יהודים שמתרחקו קצת מתורה ומצוות, ומסתכלים על היהודי הזה, תראה איך הוא עומד בצד ואיך הוא מתפלל. אי אפשר לדעת מה זה עושה בלב של יהודי. איך זה יכול להפוך אותו, ובזכות שהוא הסתכל רק עליך, מתפלל בצד הדרך, ולא ויתרת על התפילה,
מה זה יכול לחזק את הבן אדם, ולפעמים להחזיר אותו ממש לבין תורה ומצוות, להחזיר אותו לתורה ומצוות ומעשים טובים. אדם יכול לבוא אחרי 120 שנה למה להגיד לו, אתה יודע שהחזרת אנשים בתשובה, אני בחיים לא הייתי מחזיר בתשובה. אבל כן, לפעמים עשית מעשים שחשבת שהם סתם מעשים נזנחים כביכול חס ושלום. ומישהו ראה אותך מהצד ומאוד התרגש מהמעשה, הצילות שלך, החסד, החיוך, העזרה. אי אפשר לדעת מה זה גורם בליבו של יהודי. יהי רצון שנזכה בעזרת השם לא להתבייש במה שאנחנו עושים. לדעת שכל מה שאנחנו עושים לכבודו יתברך, ליד אנשים שהם פחות קשורים, לדעת כל מה שאנחנו עושים זה לכבודו יתברך, לא להתבייש מאף אחד. אי אפשר לדעת מה כל אחד מסביבנו, מה זה משפיע עליו.